כולנו יודעים היום כמה אברהם אבינו היה יוצא דופן בחסד שלו, בהכנסת אורחים, בקשר שלו עם השם ובאמונה בהשם. אין ספק שבכל הדורות למדו מאברהם כל כך הרבה. השאלה היא אם כולנו היינו מכירים אותו, אם הוא היה פשוט נשאר בחרן. אם כל הטוב שבו היה נגנז שם ולעולם לא יוצא לאור. בתחילת הפרשה, השם מצווה את אברהם ללכת לכנען, שם מתגדל שמו של אברהם וממילא גם שמו של השם על ידי אברהם. לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך. באמת ניסיון קשה לעזוב את כל המוכר וללכת. המדרש נותן משל יפה. אמר רבי ברכיה, למה היה אברהם אבינו דומה? לצלוחית של פלייטון, בקבוק בושם, מוקפת תמיד פתיל, כלומר סגורה היטב, ומונחת בקרן זווית, ולא היה ריחה נודף. כיוון שהייתה מטלטלת, היה ריחה נודף. כך אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, טלטל עצמך ממקום למקום, ושמך מתגדל. לכך נאמר, לך לך. המדרש מוסר לנו מסר. אברהם אבינו היה חייב ללכת. התנועה הזאת, ההיכרות עם אנשים חדשים, הסקרנות של השכנים החדשים שיהיו לו, יחד עם הקשרים החדשים שאברהם יבנה בכנען, יולידו טוב לעולם. עצם ישיבתו בכנען תהווה דוגמה של איך להיות נאמן לאחיין שלך ולצאת למלחמה כדי להציל אותו, איך להיות מוסרי במלחמה, איך להתנהג בחסד וברחמים כלפי אחרים, איך להכניס אורחים בשיא החום כשלא מרגישים טוב, ואיך להשקיע ולעשות הרבה בלי לדבר הרבה, ובעיקר איך להאמין בהשם ולעבוד אותו. העולם צריך להכיר אותו וללמוד ממנו. נכון שאנחנו לא במדרגה של אברהם אבינו, אבל כולנו צריכים ללמוד מהאבות שלנו. מעשה אבות סימן לבנים. בכל אחד מאיתנו יש בקבוק בושם קטן, טוב שהשם נתן לנו ורק לנו. יש לנו שליחות. אסור לנו להשאיר את הבושם הזה בפנים. צריך להוציא אותו כדי שיכירו אותו וילמדו ממנו. כך נוכל להגדיל את שם השם בעולם על ידי הפצת הטוב שבנו. לא מתוך גאווה חלילה, אלא מתוך רצון לשתף ולהוציא את הגנוז בנו כצלם אלוקים. זה לא בטוח שזה הולך להיות קל, זה ניסיון של שליחות. גם אם לא נצטרך לעבור דירה בשביל זה, זה בהחלט יציאה מאזור הנוחות שלנו. אבל אנחנו צריכים להקשיב לקריאה לך לך. למצוא את הבושם שיש בנו, להיות שליחים נאמנים ולהפיץ את הבושם שבנו החוצה. כמה חבל יהיה אם הבושם הזה יישאר בפנים ואף אחד לא יזכה ליהנות ממנו. לך לך. שבת שלום.